מה המצב אנשים גם קצת הבדר, והיום אנחנו מקבלים סוף סוף את המכונית החדשה שלנו. יש לנו מכונית חינם, קוראים לה דינקה וטו קלאסיק. במקום 900,000 היא חינם, אז ממליץ לכם להיכנס למשחק מהר כדי לקנות אותה. אוקיי, אז אנחנו הגענו למוסך שלנו, והנה הדינקה. אז מבט ראשוני נראה מאוד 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 קטן. כאילו תחשבו שהדבר הזה לוקח מקום של רכב ענק בתוך מוסך. נראה לי זה טיפה לא פרופורציונלי, הייתי אולי שם לו עוד מקום כמו שיש לו אופניים. אולי הייתי שם לזה מקום מיוחד בגראז' כאילו. מה קורה, זה אחד הקטנים. אבל זה המהירות המקסימלית שיכולה להגיע אליה בלי שדרוגים. אני רוצה ללכת לראות, אולי אנחנו יכולים לשדרג אותה, לשים לה דברים מגניבים. לא שיש לי יותר מדי כסף, כן? אבל אני רוצה לראות מה קורה עם הרכב הזה. יש לה אפילו צופר. בוא נראה מה קורה אם אני נגיד מתרסק לתוך קיר. האם אני עף ממנה? לא, כמו רכב. לא כמו אופנה. איזה כיף. אוקיי, אז יש לנו את השיפורים הרגילים. יש לנו Armor, Brakes, Engine, Exhaust. יש לנו כאן המון אפשרויות. אוקיי. אז נראה לי זה... Front Shield. מגניב. איך בא לי שהוא יהיה? פול פרונט שיל... אני רוצה שזה יהיה בצורת משולש. מה זה הל גריף? זה המשטח. אם נעשה זום, אתם יכולים לראות שזה משתנה. נשים לזה כמובן שכרום. יש לנו ליברי! נחמד! נאמבר 2, 25, 7 שופינג ליסט 43, 8, 8, 4 מגניב, כאילו זה מרוץ כזה. איזה מספר אני אוהב? טוב, אני אלך עם ה-86, הוא נראה לי הכי מיוחד מבחינת צבעים, גם יש לו המון ליברים. אני אלך עם ה-86. מגניב. יש לו אינשורנס, פדלס, אנחנו יכולים לשנות. אני רוצה שהם יהיו בכרום. ספרי. צבע של הקרו? או... יכול לעשות אותה בכרום, אני יכול לעשות אותה בצבע שחור. טוב, מידנייט בלו נראה נחמד ממש. אני אלך על המידנייט בלו. גם בסקונדרי, בוא נמצא אותו. מידנייט בלו. הנה. נראה נחמד מאוד. דרים קולר. אוקיי, זה משנה את הכיסא. צבע לבן אני עושה בבקשה. טוב, אני אלך על אייס ווייט. סטירינג. כל דבר צריך לעשות כאן זום. לא באמת רואים את זה. אני ארצה את זה, נראה יפה. בורבו. ווילס. אני לא יכול לשנות את הגלגלים, רק את הצבע של הסמוק שלהם. תן לי... בלו. טייר סמוק. וווילס, הם כבר בולט פרוף מגיעים, מעניין. אז בואו נשים לזה גם ארמור, נשים לזה גם ברייקס, אנג'ן, כמובן שעד הסוף, אנג'ן בלוק. אנחנו יכולים לשנות אותו. רגע, יש הבדל ביניהם, אתם רואים? הפילטר בצבע שחור פה ובצבע לבן פה, למרות שזה אותו צבע בעצם. תביא לי בצבע שחור. אקזוז לא עשינו, טעות שלי. תביא לי את זה. פונט שילד עשינו, הל גריפ, סיברי,
פדלס, ריספרי, טורבו לא שמנו לו, סליחה. כן, זהו, אז סיימנו לשדרג את המכונית, את הארט, נקרא לה. יותר כמו עגלה, זה לא... רגע, את הצופר לא שינינו לה. איך שאנחנו משנו את הצופר? לא שינינו את הצופר. תביא לי של מסעית, זה יהיה מצפיק. טוב, אז סיימנו לשדרג את הדינקה וטו קלאסיק. נתתי לצופר של מסעית. עכשיו היא ממש מהירה. היא ממש מהירה ככה. כאילו לא הכי מהירה במשחק, אבל הרבה יותר מהירה ממה שהייתה. כלומר, אנשים, יאללה, לכו תיקחו גם את שלכם, אל תשכחו שזה בחינם וזה זמן מוגבל. טוב חברים, אז עד פה זאת אומרת שאני מקווה שנהנתם, מקווה שהצלחתם לרכוש את המכונית הזו בחינם, היא שווה את זה כי זה בחינם. בזבזתי לה בסביבות $300,000, אז כן. עד פה זאת אומרת שאני מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו, סאבסקרייב לכם אנשים ועדיין לא עשיתם סאבסקרייב. ותרשמו לי בתגובות מה אתם חושבים על הרכב הזה, אם אתם אוהבים אותו, אם הוא מהיר, אם הוא לא מהיר, אשמח לשמוע. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.